טוב לכם. הערב, בערב ערב. ראש הממשלה המריא לביקור של 4 ימים באירופה, שבמהלכו ייפגש עם מנהיגי גרמניה, צרפת ובריטניה, וידון איתם על 2 נושאים כהגדרתו, איראן ואיראן. אנחנו רואים כבר את התמונות משם, מיד נצטרף אליהם. שום חשד לשחיתות ברשויות מקומיות. חוקרי להב 433 פשטו הבוקר למשרדי עיריית חדרה. עצרו את ראש העיר ועובדים בכירים בעירייה. מעצרו של ראש העיר צביקה גנדלמן הוארך ב7 ימים. בוקר טוב. המרוץ לראשות עיריית ירושלים מתחמם וגובר את הביקורת על השר אלקין, שמבקש לשלב קמפיין מורכב עם שורה של תפקידים בכירים בממשלה ובקבינט הביטחוני. הוא יהיה כאן כדי להגיד. טרור העפיפונים נמשך. 600 עפיפוני תבערה שוגרו לשטח ישראל עד כה, כך מעריך שר הביטחון ליברמן. היום פרצו שריפות ביער בארי ליד מכללת ספיר ובאזור סדרות, ותושבי העוטף מתחילים לעבור קורסי כיבוי אש כדי להגן על שטחיהם. בעצם יישוב שמוציא את המתנדבים שלו לקורס כזה, הוא מקבל איזושהי זכאות לקבל קבעית ליישוב, שבעצם יש הפרקטיקה עם הכלים הפיזיים יכולים לעזור לנו. דרמה בירדן, ראש הממשלה התפטר בעקבות הפגנות סוערות נגד העלאת המיסים בממלכה. אצלנו, סערת הכרטיסים למשחק מול ארגנטינה הגיעה היום לכנסת, ובדיון סוער בוועדה לביקורת המדינה ניסו להבין לאן נעלמו כ-11,000 כרטיסים שאמורים היו להימחר לציבור הרחב. היעלמות מסתורית של בערך חצי מהכרטיסים, שבגלל שהממשלה כל כך מעורבת ובגלל שכספי ציבור מעורבים. חברת הכנסת שלי יחימוביץ' גם היא תהיה איתנו. ופריצת דרך בטיפול בסרטן השד. האם בקרוב נשים לא יצטרכו לעבור טיפולי כימותרפיה קשים ומתישים? מחקר חדש קובע ש-70% מטיפולי הכימו מיותרים. ערב ערב מתחילים. אנחנו כפי שראינו... אנחנו מתחילים בהצהרתם המשותפת של ראש הממשלה נתניהו וקנצלרית גרמניה אנגלה מרקל בדקות אלה ממש בברלין. הנה אנחנו רואים את התמונות, ואת מצטרפת אלינו כעת, כתבתנו המדינית גילי כהן. שלום גילי. כן, נתניהו עכשיו מדבר, מספר על המחנה המשותף בין שתי המדינות, בין גרמניה לישראל. קודם קנצלרית גרמניה מרקל דיברה וסיפרה על מה השניים שוחחו. היא ציינה שגרמניה תומכת בפתרון שתי המדינות, למשל, שהם דיברו על עזה, על הניצול שמתרחש בעזה. ניצול? כן, abuse, זו המילה לפחות שנאמרה. בביקורת על ישראל? אז הקונטקסט כנראה חשוב, יש לי תחושה שהביקורת היא משותפת, אבל נקודה חשובה שמרקל אומרת, יש מקומות שבהם אנחנו מסכימים עם ישראל, יש מקומות שבהם אנחנו לא מסכימים עם ישראל, זה כנראה מה שימשך. כן, יש עדכון שבחודש אוקטובר תהיה פגישה בין ממשלות גרמניה לבין ממשלות ישראל, כאן בירושלים. אנחנו נחכה לאוקטובר, ובינתיים נמשיך לשמוע את מה שראש הממשלה נתניהו אומר במסיבת העיתונאים, אחרי הפגישה בין השניים. הנה בוא נשמע. Of innovation. Accrue to both our countries and both our peoples. נתניהו אומר בעצם שהחדשנות של ישראל יכולה לעזור לשתי המדינות. יש לנו הזדמנויות רבות, אבל יש גם אתגרים רבים. The greatest challenge that the civilized world faces today is the danger that comes out from militant Islamic states that are bent on aggression. נתניהו מדבר על המיליטנטיות, על התוקפנות של העולם האסלאמי, ושזה הסכנה הכי משמעותית. איראן כמובן. leader Khamenei yesterday he said again that Israel is a cancer that has to be eradicated. נתניהו מזכיר דברים שאמר חמינאי אתמול, שישראל היא סרטן. דברים שצוטטו בטוויטר שלו. Beginning of the 21st century, somebody talks about נתניהו מגדיר את זה כמדהים, בתקופה הזו, מדברים על השמדת ישראל. It's extraordinary that this goes on, but this is what we face. אבל עם זה אנחנו מתמודדים. Iran calls for our destruction. איראן קוראת להשמדתנו, אומר נתניהו. But it's also seeking nuclear weapons to carry out its genocidal designs. We know that for a fact. We have shared, as Chancellor Merkel has said, שאיראן מעוניינת בהשמדת ישראל. The German government, German specialists, the information that we retrieved from a secret atomic archive that היום מזכיר את הארכיון הגרעיני שנאסף על ידי סוכני המוסד. הוא אומר שסבא, הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, חוקרת את איראן על בסיס האינפורמציה הזו.
And it's important to prevent Iran from getting a nuclear weapon. We commit, and I commit again, that we will not let that happen. But the other danger from Iran is that it is trying to conquer the Middle East. סכנה נוספת מאיראן זה שהיא מנסה להשתלט על המזרח התיכון, על סוריה, על תימן, וגם במקומות אחרים. איראן is trying to put its army, סוריה, איראן מנסה לשים את הצבא שלה, את חיל האוויר שלה, את חיל הים שלה, וגם כוחות קרקעיים, moving it 1500 kilometers from Iran, לעבירה 1500 קילומטרים מאיראן, back door of Israel, ועד לדלת האחורית של ישראל. So obviously you cannot accept that. I think that you cannot accept it for two reasons as well. The first is one of principle. Obviously, Germany does not condone, nor does any peace-loving country condone, wanton aggression and the calls for the destruction of other nations. But I think there is another reason why this should be of concern to Germany. נתניהו מסביר בעצם למה הדבר מהווה סכנה לגרמניה עצמה, מצד אחד שגרמניה לא תקבל כל מדינה שקוראת לתקוף מדינה אחרת. These Shiite militias come from Afghanistan, from Pakistan, from other places. And they have a specific goal, military goal, but also a religious goal. Iran wants to increase the number of such militia to 80,000 and to basically conduct a religious campaign in largely Sunni Syria. Syria is 96% Sunni, but try to convert Sunnis. This will inflame another religious war. This time a religious war inside Syria, and the consequences would be many, many more refugees, and you know exactly where they'll come. ושהדבר הזה יביא ליותר פליטים, ואתם יודעים בדיוק לאן הם יגיעו, זה אולי הנקודה הכי חשובה בינתיים שנתניהו אומר, שההתבססות האיראנית בסוריה תביא לפליטים נוספים על אדמת אירופה. Until recently, came from among other places from the JCPOA. This is not a false argument, it's a true argument. We have seen that they've used about $25 billion from proceeds that they got in one way or another from the easement of sanctions in Yemen, in Syria, in Lebanon, and elsewhere. I think the economic pressure, economic sanctions on Iran break this cash machine. It feeds the Iranian empire that endangers everybody, endangers Israel, but indirectly also endangers Germany and Europe. Iran must not be allowed to have a foothold, a military foothold in Syria. Iran should leave Syria all-boxed. נקודה בסוף שלא תהיה הסכמה בין אירופה לבין ישראל. אבל זו נקודה משמעותית מבחינת נתניהו. אז אני לא מסכימה איתך, אני חושבת שהנקודה המשמעותית מבחינת נתניהו כרגע זה הנוכחות האיראנית בסוריה. לגבי הסכם הגרעין, נתניהו כבר ניצח, טראמפ פרש מהסכם הגרעין, וההשפעה של זו מטלטלת את אירופה ואת איראן בעצמה, עם שינוי במדיניות של חברות עסקיות והשקעה באיראן. המהלך שנתניהו מנסה עכשיו לעשות נוגע ספציפית לנוכחות האיראנית בסוריה, לדברים שלא שונו בהסכם הגרעין. בוא נשמע אם בסוף גרמניה תלך עם נתניהו את הצעד הבא. זה כמובן נתון לבחינה. כן, אנחנו נמתין ונראה. את כמובן תמשיכי ותעקבי. גילי, תודה רבה לך. כאמור, דברים שאומר ראש הממשלה נתניהו מיד בתום הפגישה שלו עם אנגלה מרקל, מדבר שוב על הסכנה האיראנית, על המגמה הברורה של איראן להשמיד את ישראל, על כך שהוא לא מאמין שהאמירות, כמו שאמר מנהיג איראן אתמול בדבר השמדת ישראל, נאמרות במאה ה-21. הוא מדבר על כך שזה לא סכנה לישראל, זו סכנה למדינות נוספות, מסביר מדוע זו סכנה לגרמניה. הוא בוודאי יחזור על הדברים האלה גם בפגישות השונות שלו עם מנהיגי אירופה, ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. כעת חוזרים לגבול הדרום, טרור העפיפונים נמשך, שלוש שריפות משתוללות בדקות אלה בעוטף עזה. איציק זוארץ, כתבנו בדרום, מה אתה יכול לעדכן? נכון ליאת, השגרה העצובה הזאת נמשכת גם היום, וגם מרות העשן והאש ברחבי עוטף עזה, שריפה גם ביער בארי וגם באזורים הסמוכים לסדרות. הייתה הפסקת תנועת הרכבות גם למספר דקות, וגם סגירת כבישים, והכל מגיע במקביל לדבריו של שר הביטחון אביגדור ליברמן, שחושף היום כמה מספרים מתוך טרור העפיפונים. הוא אומר שיותר מ-600 עפיפונים הגיעו לשטח ישראל, 400 מהם יורטו. אמנם אחוז העירות מאוד מאוד גבוה ליד, אבל 200 העפיפונים שכן הצליחו להגיע לשטח ישראל גרמו לנזקים כבדים מאוד, יותר מ-10,000 דונמים
שעלו באש, גם שמורות טבע, גם שדות חקלאים. שמענו אתמול את ראש הממשלה שמבקש לבדוק את האפשרות לקזז את הנזק הזה מהכספים של הפלסטינים, אבל היום אומר למעשה ליברמן שזה לא הפתרון היחידי, ושחמאס והג'יהאד האיסלאמי ישלמו בחומרה על טרור העפיפונים בין היתר. כן, וזה המצב כרגע בדרום. איציק, תודה רבה לך. כעת למתיחות בגבול רצועת עזה, גורמים בוועדה המארגנת של הפגנות הגדר בעזה אומרים לכאן חדשות כי הוחלט להעביר את האירועים המרכזיים על הגדר שתוכננו למחר, יום הנקסה, ליום שישי הקרוב. גל ברגר, ראש תחום הפלסטינים, אתה איתנו עם הפרטים. שלום גל. שלום, כן, אז אנחנו ידענו כבר בשבועות האחרונים, כולם דיברו על המועד הזה, על יום הנקסה, 5 ביוני, שזה היום שבו חמאס ינסה לשחזר, לעשות איזה שידור חוזר של יום הנכבה מ-14 במאי, להביא המונים לגדר, להפגין שם, להתפרע, ומה שאנחנו מבינים היום, התחלנו להבין רמיזות לזה כבר בימים האחרונים, אבל היום התקבל כבר אישור רשמי, חמאס ולמעשה המארגנים של ההפגנות על הגדר, החליטו להעביר את התוכנית שלהם ליום הנקסה, להעביר אותה ליום שישי. כלומר, לא מחר הפגנות ענק על הגדר, אלא ביום שישי הקרוב, וזה אמור לקרות ביום שישי בשעות אחר הצהריים, משהו כמו 17:00 ואילך. אז הם מתכוונים להביא כמה שיותר אנשים לרוץ לכיוון הגדר. אני לא יודע לומר לך אם זה יהיה באותו היקף שראינו ב-14 במאי, ביום הנכבה, אבל לשם הם מכוונים. יש עכשיו מאמץ מרוכז של חמאס שמכוונים אותו לשישי ולא למחר, למרות הערכות המוקדמות. למה ביום שישי? יום שישי זה יום שישי האחרון של חודש רמדאן. יש לו את החשיבות שלו מתוך הסיבה הזו שציינתי עכשיו. ומעבר לזה, האיראנים מדי שנה ביום שישי האחרון של חודש רמדאן מציינים את מה שהם מכנים יום ירושלים העולמי. וזו גם הסיבה שחמאס כנראה מטהל את זה לשם. אני רוצה להראות לך את אחד מבחירי חמאס ברצועה, סגנו של יחיא סינואר, שאומר, אנחנו מתכוננים עכשיו ליום שישי הקרוב, צעדת המיליון למען ירושלים. אמאמנا جولات وجولات. الجولة القادمة التي نريد أن نحييها مليونية القدس. من المهم والضروري أن نحشد لمليونية القدس. في ذكرى اكتمال او استكمال احتلالها واغتصابها ال51 واحياء. כן, אלה הדברים. גל, תודה רבה לך. תודה. וכעת מצטרף אלינו השר להגנת הסביבה לירושלים ולמורשת, חבר הקבינט, השר זאב אלקין. שלום לשר אלקין. ערב טוב. קודם כל, תגובה ראשונה שלך לדברים שאומר ראש הממשלה בסיום הפגישה שלו עם אנגלה מרקל. מהתרשמות ראשונית שלך, ראש הממשלה מצליח לרתום את הקנצלרית למאמץ שלו בכל מה שקשור למאבק באיראנים? אני חושב שצריך להמתין ולראות גם העמדה של גרמניה בכל ההקשר של ההתנהלות, אבל ללא ספק הנסיעה הזאת של ראש ממשלה היא מאוד מאוד חשובה, אחרי שהייתה הפקעה מאוד חשובה בארצות הברית, וארצות הברית פחות או יותר אימצה את העמדה הישראלית לגבי ההסכם הגרוע עם איראן. השר אלקין, אני קוטעת אותך כבר ושאלת אותך, למה אתה אומר שצריך להמתין לראות את ההתנהלות של גרמניה? לא ברור אחרי הפגישה הזו איכן עומדת מרקל? אני למדתי שעם האירופים תמיד צריך לראות מה הם אומרים ולאחר מכן, כן, סך הכל בינתיים האירופים התעקשו לשמר את ההסכם לדעתי בטעות מאוד מאוד גדולה. אני יודע שלראש הממשלה יש כושר שכנוע מאוד מאוד גדול, הנה תראו את המהפכה שהוא עשה בארצות הברית. הוא רוצה לשכנע אותם, הוא עכשיו במסע הזה שלו רוצה לשכנע אותם לסגת מתמיכתם בהסכם הגרעין או לסייע לו במאמץ למיגור האיראני משטח סוריה? מה יש שתי משימות. ראש ממשלה אמר בעצמו שאלה הם שתי המשימות שלו, שתיהם חשובות. כמובן הנושא של גרעין הוא נושא אסטרטגי, הנושא הסורי הוא נושא דחוף עכשיו, ולכן שני הנושאים האלה הם בוודאי על השולחן. בשניהם צריך להבין את הסכנה בפעילות של איראן, כן. ולכן אוקיי. מאוד מאוד חשוב שראש ממשלה יצא למסע המדיני הזה. אבל בוא נחזור עכשיו אלינו. אתה ראית בוודאי את התמונות עכשיו, שוב אני משתוללת שריפה, הפעם בקיבוץ נחל עוז בדרום. השר אלקין, כיצד ניתן לעצור את טרור העפיפונים הזה? קודם כל, אני יודע שכוחות הביטחון שוקדים על פיתוח טכנולוגיות שיאפשר להתמודד גם עם האיום הזה. הרי כל פעם ממציאים איום חדש ואנחנו מוצאים לו מענה. כן, בתחרות הזאת תמיד ידינו יוצאת על העליונה. אני חושב שנכונה ההחלטה בעת הזאת של ראש הממשלה לקזז את העלות הטיפול בנזקים האלה מהתקציב של הרשות. זו החלטה סופית או שזה נמצא בבדיקה של המלל?
לפחות כרגע אני מבין שזה הכיוון ואני בהחלט תומך בו, אני חושב שזה נכון, הרשות הפלסטינית נושאת באחריות כוללת ולכן זה נכון שמהכספים שצריכים לעבור מהרשות לעזה במקום זה יעברו לטיפול בנזקים שחמאס מייצר לנו מעזה. שר אלקין, כמה תפקידים יש לך? השר להגנת הסביבה, השר בענייני ירושלים, שר מורשת, חבר בקבינט המדיני ביטחוני. ירושלים ומורשת זה משרד אחד, כן. כן, אז זה פחות עבודה כאילו. ובתוך כל הדבר הזה אתה מוצא עוד זמן עכשיו לנהל קמפיין לראשות עיריית ירושלים? טוב, קודם כל, כמו שאת יודעת, כל השרים וחברי כנסת מגיע רגע כשיש בחירות ופריימריס ובחירות ארציות והם יודעים למלא את תפקידם ולהיות שותפים במערכת בחירות. כן, אבל אתה פה יוצא לשני מישורים, יש לך גם את הפוליטיקה הארצית וגם את הפוליטיקה המקומית, זה שני שדות גם מאוחדים כמובן אבל גם נפרדים. אני דווקא מבחינה הזאת זה אפילו פיזית יותר פשוט, כי כל פוליטיקאי בליכוד הוא 4 שנים נמצא במהלך בחירות מקריית שמונה עד אילת, כן? עכשיו הבחירות שלי הם בירושלים, אז זה חוסך זמן, זה לא מוסיף זמן, אבל זה חלק מההוויה הדמוקרטית. זה נכון שיש אצלנו לפעמים מפלגות ששם אין פריימריס ושם אנשים לא צריכים להקדיש את עצמם לקשר עם הציבור. אבל זה לא השיחה, זה לא השיחה ברשותך. השיחה היא איך השר זאב אלקין עכשיו יצליח לעמוד בהצלחה מרובה בכל הכובעים שהוא נותן לעצמו. את המשאבים הזמניים שאני מקדיש בדרך כלל בפוליטיקה פנים ליכודית ובקשר עם חברי הליכוד, אני בחודשים האלה אשקיע באמירות בירושלים. זה המשאב, אחד יבוא בתמורת שני, וכמובן הפעילות השוטפת שלי בתפקידיי בממשלה תישמר ותימשך. אגב, בדיוק באותה מידה כמו שראש עיר אפילו גדולה כמו ירושלים שנושא על כתיפיו אחריות מאוד מאוד גדולה והרבה מאוד עשייה, כשמגיעה תקופת בחירות הוא ממשיך לנהל את העיר וכמובן עושה קמפיין בחירות פוליטי או כל ראש עיר אחרת. השר אלקין, איך אדם כמוך מסור כל כך לראש הממשלה נתניהו לא כועס על כך שעד עכשיו הוא לא הביע תמיכתו בך במרוץ הזה? אני עם ראש הממשלה נמצא הרבה מאוד שנים. אבל אתה ואני... כל כך מסור, למה הוא לא יכול לצאת ולומר את זה? ואני מכיר שיש לו שיקולים שונים. שבסופו... איזה? אני חלקם מכיר ו... מה, הוא לא, מעדיף לא, את השיקולים לא. של אביגדור ליברמן על השיקולים לא, של השר לא, זאב אלקין? לא, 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 יש לו אז שיקולים... אז למה הוא לא תומך בך, שר אלקין? יש לו שיקולים מערכתיים שאני מקווה שבסופו של דבר ברור שהוא יתמוך בי, ברור שהליכוד צריך להריץ מועמד. הרי אין לו ספק, והוא גם אמר את זה אין ספור פעמים בסיעה, שאני מועמד מצוין, שיש לו סיכוי טוב לנצח ושאני ראש עיר טוב. ועדיין הוא לא תומך כל, בך. קודם כל, הסיבה העיקרית שבגללה הוא עדיין מתלבט ובגללה הוא מדבר איתי ומנסה להניע אותי היא מאוד פשוטה, היא דווקא מחמיאה לי. הוא אומר לי פעם אחר פעם, אני חייב אותך לידי סביב שולחן הממשלה, בקבינט. השר אלקין, שואל פוליטי כמוך באמת מאמין שזו הסיבה היחידה של ראש הממשלה? זה לא הסיבה היחידה, אבל אני אגיד לך... איזה עוד סיבה יש לו? אבל אני אגיד לך... אולי התמיכה במשה לאום? שנייה, רגע, אבל אני אגיד לך... שמסבכת אותו עם השר ליברמן? זאת הסיבה העיקרית, ולכן באופן אמיתי, והיו לי לא מעט שיחות עומק על זה עם ראש הממשלה, מהרגע הראשון שהנושא הזה עולה, באמת אנחנו מאוד קשורים, ובאמת לא פשוט לא לשחרר אותי לזירה אחרת. מצד שני, הבחרתי לו שאני רואה פה אתגר מאוד מאוד חשוב, בסדר גודל לאומי, ושבשבילו אני מוכן לוותר באמת על התפקידים החשובים של שר וחבר קבינט. אז אני רוצה לשאול אותך... ואנחנו ממשיכים את השיח בינינו. אני רוצה לשאול אותך לסיום, האם תצליח גם לעמוד בתפקידך כשר להגנת הסביבה? בוודאי, אנחנו בדיוק היום קיימנו את ההנהלה השוטפת שלנו של משרד הגנת הסביבה כרגיל, כמו ומחר, כל יום שני, מחר. כמו שאנחנו יודעים, ומחר רוב זמני מוקדש ליום הסביבה בכנסת. מה אנחנו, יש כמש... שם? אנחנו כמשרד הולכים להציג את הפעילות השוטפת שלנו, אנחנו הולכים להציג כמה תוכניות דגל שלנו, כולל תוכנית מאוד חדשנית מעניינת על הפיכת מדינת ישראל למעצמה של טכנולוגיות סביבה, פיתוח פה סטארט-אפים סביבתיים, זה שוק כלכלי אדיר שמדינת ישראל בינתיים מפס פספסת אותו, ואני חושב שזה חבל שזה יקרה. יש פה סכומים עצומים, טריליונים של דולרים, שאין סיבה שמדינת ישראל לא תיכנס לשוק הזה כמו שהיא נכנסה לתחום הסייבר ותחומים אחרים. כן. ואנחנו כמשרד להגנת הסביבה, בדיוק בחודשים האלה, משקים תוכנית לתמיכה בסטארט-אפים סביבתיים, כדי שאחר כך הם יוכלו לשווק את עצמם בכל העולם. הגנת הסביבה היום זה לא רק סכום שמוציא כסף מתקציב מדינה, הוא יכול להיות תחום שמכניס הרבה מאוד כסף לתקציב מדינה. תודה רבה לך, השר אלקין. תודה רבה וערב טוב. תודה רבה לך. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה, שליש מטיפולי הכימותרפיה של חולות סרטן השד נעשים לשווא, כך עולה ממחקר נרחב שפורסם עכשיו בארצות הברית, מיד הפרטים. וגם הדרמה בירדן, ראש הממשלה התפטר היום אחרי 5 ימים של הפגנות סוערות נגד העלאת המיסים בממלכה. הפסקה קצרה, תחזית, מיד חזרים.
התחזית משודרת בחסות דנסיטי, תוסף הסידן שנאסה לוקחת לחלל. דנסיטי, פרטים אצל הרוקח. מעברי סטאר, כוכבית 2230. שומעים סטאר. משודרת בחסות דנסיטי, תוסף הסידן שנאסה לוקחת לחלל. דנסיטי, פרטים אצל הרוקח. מעברי סטאר, כוכבית 2230. שומעים סטאר. הערב בזמן אמת היעד מספר אחת של השבק מדבר. נכנס חוקר ואומר דרך מבינו לפה מוחמד דף היהודי על הסב מאיר כהנה. טוב, כאן הנכשל במה שהוא עשה. על המעצר המנהלי. כששם אותך מעצר המנהלי, אתה יודע שניצחת. ועל המרחק בין ימין ושמאל. אם לא הייתי דתי, הייתי שמאלני. אבל מן הסתם שמאל, קיצוני. מאיר אטינגר, בריאיון ראשון ובלעדי. זמן אמת, שובר שתיקה, מיד אחרי חדשות הערב, בכאן 11. רגע לפני בעיטת הפתיחה. חדשות הערב עם פינת מונדיאל יומית וסדרת כתבות. המדריך המלא לרוסיה 2018. אורן אהרוני במסע מרתק לארץ המונדיאל. There are a lot of hooligans here. Zero. And you're a provocator. ממדריך הישרדות לתייר. רוסקיה, вообще не привыкли улыбаться. אוי, זה נורא. ועד הכירות עם המנהיג הבלתי מעורר. Putin, it's the greatest president in the world. מסע לארץ המונדיאל, סדרת כתבות מיוחדת, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. מסי, רונלדו, נימאר, צרפת, אנגליה, גרמניה, טובי השדרנים והפרשנים בישראל, איכות השידור הטובה בעולם, כל המשחקים בטלוויזיה, ביישומון ובאתר, והכל חינם, בכאן 11. את המונדיאל רואים כאן. המונדיאל מ-14 ביוני בכאן 11. התוכנית משודרת בחסות. כמה כואב לך מאחת עד עשר? הדקס ליקוד ג'ל 400, מספר חזק בחבים. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה. להיות מחוברים למה שקורה. כעת לדרמה בירדן, ראש הממשלה הגיש היום את התפטרותו למלך אבדאללה. ראש הממשלה הירדני התפטר אחרי 5 ימים של הפגנות על המצב הכלכלי הקשה במדינה. גל ברגר, ראש התחום לענייני פלסטינים. גם בעניין הזה אנחנו חוזרים אליך כעת, גל, כן. כן, טוב, תראי, אף אחד לא מופתע היום בירדן לשם הידיעה שראש הממשלה הניל מולקי מתפטר או מתפוטר, או איך שלא תראי את זה, הוא מזומן בעצם למלך, מובא לשם אחר כבוד בתום 5, אפשר להגיד בתום, אנחנו עוד יכול להיות עוד בעיצומו של האירוע, אבל אחרי באמת 5 ימים של הפגנות סוערות ברחבי ירדן, מחאה על הגזרות הכלכליות ועוד כמה שגיאות שאותו אל מולקי עשה בדרך, הוא מובל היום בצהריים אחר כבוד אל ארמון המלך ברבת עמון, ושם הוא מקבל את הבשורה שהייתה צפויה כאמור, והנה כך מכריז על ההתפטרות שלו הקריין בטלוויזיה הירדנית. قدمت حكومة الدكتور هاني الملك استقالتها قبل قليل. جاء ذلك خلال جلسة عقدتها الحكومة في دار مجلس الوزراء. قدم خلالها رئيس الوزراء والوزراء استقالاتهم. אז זה קודם כל חלק מהדין וחשבון שהארמון בממלכה שמי צריך לתת לתושבים ולציבור. יש עוד דין וחשבון ממש עכשיו, אנחנו רואים בטוויטר שהמלך אבדאללה מעדכן ממש כרגע את ראשי המערכות, מערכות העיתונים בירדן, בנעשה, איך הוא רואה את התמונה של הימים האחרונים. אני חושב שבירדן לא רק שלא מופתעים אל מול, כי בכלל תחלופה של ראשי ממשלה בירדן זה לא משהו שהוא נדיר. Okay. אנחנו רואים את זה תדיר. ראש הממשלה החדש אגב הוא שר החינוך עד אתמול, עומר רזז שמו, פחות משנה השם שלו. אני חושב שהשאלה עכשיו הגדולה, האם זה מה שיצליח לשכך
את הזעם בציבור הירדני במעט. זהו אולי בלון ניסוי עכשיו של המלך הירדני, יכול להיות שידרשו עוד צעדים מצידו, כיוון שאנחנו מדברים על שורה של גזרות כלכליות, כולל ביום רביעי או חמישי האחרון, שאותו ראש ממשלה שהתפטר היום, הטיל עוד העלאה במס הדלק ובמס על מוצרי אנרגיה, אז יכול להיות שכל אלה יבוטלו, יכול להיות שרק חלק יבוטל, אנחנו לא יודעים. מה שכן, יש מונחת פה על הפרק מדיניות שירדן מחויבת לה מול קרן המטבע הבינלאומית. כן. והמדיניות כוללת בין השאר העלאת מיסים, כיוון שירדן נמצאת בחוב לאומי של 40 מיליארד דולר, אוקיי. ואחת ההתניות של קרן המטבע הבינלאומית הייתה העלאת המיסים האלה. עכשיו השאלה, איך המלך הירדני יוצא מהפלונטר הזה, גם לא יוצא מהמדיניות הזאת מול קרן המטבע הבינלאומית, וגם נשאר מה שנקרא מחויב לציבור הירדני ומנסה כמה שיותר להפחית שם את הזעם. נמשיך ונעקוב. ירדן, צריך לומר, אחת המדינות שפחות התלטלו בענייני האביב הערבי וכמה שפחות הפיכות. בינתיים המלך מצליח לשמור שם על שקט. גל, תודה רבה לך. תודה. אנחנו חוזרים אלינו. ראש עיריית חדרה צביקה גנדלמן נעצר בחשד לעבירות מרמה והפרת אמונים. לפני שעה קלה האריך בית המשפט בראשון לציון את מעצרו בשבעה ימים. שלום לכתבנו לענייני משטרה רום ליאור. שלום ליאת. עוד ראש עיר. כן, עוד ראש עיר, מה שכבר הפך לסוג של הרגל, ימי שני הם ימי הפרוץ של להב 433, הימים שבהם החקירות הסמויות הופכות לגלויות. הבוקר זאת הוראה של עיריית חדרה ושל ראש העיר צביקה גנדלמן. באמת לפני זמן קצר, בית משפט השלום בראשון לציון מעריך את מעצרו בשבעה ימים נוספים. הוא קובע שהחשדות בשלב הזה מבוססים, הוא רומז לכך שלא מדובר באיזה שהם חשדות שצצים בגלל כל מיני ריבויות פוליטיות, אלא בגלל באמת איסוף ממצאים מאוד מאוד נרחב וראיות די מבוססות. חוץ מגנדלמן עוד שלושה מעצרים של ראשת לשכתו, של נהגו ושל קבלן נוסף, גם מעצרה מאורך היום בשבעה ימים נוספים. רגע נסביר על מה כל הסיפור בדיוק, הזה. בעצם החשד הוא שגנדלמן מתוקף תפקידו קידם פרויקטים של אותו קבלן שנעצר גם כן, בעצם הוא קיבל שוחד בחירות ובתמורה לכך קידם את אותם פרויקטים שהטיבו עם הקבלן הזה. חוץ מזה צריך להזכיר, גנדלמן הוא ראש עיר מטעם יש עתיד, היום זמן קצר לאחר שהותר לפרסם שהוא עצור, הוא כבר הושעה מחברות במפלגה הזאת, אבל זה כמובן איזשהו עניין מאוד מאוד מביך. לפני חמש שנים לפיד אמר שגנדלמן, ראש העיר החדש, יביא פוליטיקה נקייה לחדרה, שכבר מכירה ראשי ערים שנעצרו והורשעו בפלילים. אז הנה היום מתברר שגם הוא חשוד, ושוב בעבירות שחיתות. אולי זה לא קשור ליש עתיד, זה קשור אולי למים ששותים בחדרה. תודה רבה, רום. מה אתה אומר, מוטי? ראש עיר שלישי? מה יש בחדרה? יש כבר בדיחה. באמת, עיר קטנה ונחמדה. חצי עיריות מסוימים, בימי שני, ישנים מהנעליים. בעיקר בחדרה. בדיחה אמיתית. לא, אבל יש איזשהו הסבר לעובדה שזה קורה שם בכזאת אדירות? כן. עין פחות צופיה? צופיה. הפיקוח חלש. המבקרים הפנימיים... כן, אבל הם כבר היו אמורים ללמוד את הלקח מראשי העיר הקודמים. היה להם מספיק זמן לשנות הרגלים. לי זה לא יקרה. כן. מכירה את המונח הזה? כן. הם מאמינים שלא יקרה להם. יש להם את מבקר הפנים, יש להם שהוא חלש, יש להם יועץ משפטי חלש, שהוא תלוי בחסדיו של ראש העירייה. אוקיי. ואנחנו מכירים שזאת ביצת השחיתות הגדולה. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לעבור לחשיפה שלך, שעוסקת בשכר ובתנאים של היועץ המשפטי לכנסת, יאל ינון. מיד אנחנו נהיה איתך בעניין הזה, אבל בעניין הזה נשארים כאמור עדיין בתחום המינהל התקין או לא. האיש האמון על פיקוח על חברי הכנסת זכה מהם היום למתנה בשווי מיליוני שקלים. היועץ המשפטי לכנסת, יאל ינון, כפי שאמרנו, זכה להטבה של כ3.5 מיליון שקלים. לפי גרסה אחת. כן. וגרסה שנייה, 5 מיליון. הכי ההבדל הקטן, מוטי. אנחנו תכף נחזור אליך, אבל הנה דברים שאומר יושב ראש ועדת הכנסת מיקי זוהר, הוא מודה שהדיון פרסונלי, הנה. זה דיון פרסונלי. הנה, החבר'ה, למי שלא היה ברור, זה דיון בגמלתו של היועץ המשפטי של הכנסת. כך החלטתי לדון. כך החלטתי לדון. אני לא מפחד מכתבים. למה שהוא יקופח? למה הוא צריך להרוויח? למה הגמלה שלו צריכה להיות פחותה מגמלה של שופט בית משפט עם שכרו כמו שופט בית משפט? למה? מה זה קשור? פופוליזם. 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 אבל זה יפה שהוא אומר שזה פרסונלי, מיקי זוהר. זה במסגרת המינהל התקן. אני מוכרח לומר לכם. הוא מגדיר את המסגרת. הייתי היום בישיבה, נדעמתי. קודם כל התמונה צריך לראות שם יושבים באזור הקהל 3 בריונים, אנשים שאחד מהם מאיר הערות לנציג האוצר שהוא די מפורד יושב שם, ככה זה הרושם שפחות אני קיבלתי.
לא סימפטי, אומרים לי כמה חברי כנסת בשקט, מוטי, תראה מה קורה פה באולם. עכשיו, יושבים שם, מי מקבל את ההחלטות? דוד ביטן, דודי אמסלם מסיפורי המלשנים והמויסרים ומה שאת רוצה, מיקי, יור הוועדה, מיקי זוהר, יור הוועדה, את יודעת מה? לוקחים, מכניסים את היד לקופה, לטובת שומר הסף הראשי של הכנסת, ומעניקים לו מיליוני שקלים במתנה, בניגוד לעמדה החד משמעית של הגורמים המקצועיים. אפשר להגיש בגץ? מי מגונן עליו? אוקיי. ליאת, מי מגונן עליו? על מי? על היועץ המשפטי של הכנסת, על ההחלטה המושחתת הזאת. מי? הנציגה שלו בוועדה. היועצת המשפטית של הוועדה יושבת היום ונושאת נאום ומסבירה למה ההחלטה הזאת מוצדקת. יושבים אנשי האופוזיציה נאבקים. מגינה על ההחלטה? היועצת המשפטית שלא מגינה על ההחלטה של אייל ינון? היועצת המשפטית מגוננת להפך על החלטת הוועדה לטובת אייל ינון. עכשיו שימי לב לנקודה אחת. אייל ינון בשבוע שעבר אמר לנו, חבר'ה, אני מוותר על המתת. ובכל זאת הם נותנים לו. אבל הם לא מוותרים. אומר נציג האוצר, חבר'ה, אין חיה כזאת. אי אפשר להחריג אותו. ברגע שיש חוק, הוא יקבל את מיליוני השקלים חד וחלק. וזאת שערויה שצריך לשמיים. הסיפור הזה הוכרע על חודו של כל. באמת? כן. מוטי גילה, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו כעת לעניין אחר. סערת הכרטיסים למשחק ישראל-ארגנטינה הגיעה גם היא היום לכנסת, והעורה דיון טעון במיוחד בוועדה לענייני ביקורת המדינה. קודם נגיד שלום ליושבת הראש של הוועדה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שלום לך. שלי יחימוביץ' מיד תצטרף אלינו, שלום לך, שלום שלי. היי ליאת, ערב טוב. בואי ברשותך, תישארי איתנו לרגע, אנחנו רוצים לצרף לשיחה את כתבתנו הדס גרינברג שחשפה את הפרשה, ומיד נשמע מה את אומרת היום בוועדה ברשותך. כן, הדס. טוב, קודם כל, כמו שציינו, שלי יחימוביץ' שיושב ועדת המדינה, והיום בעצם יש התייחסות מאוד מאוד ברורה שלהם, עשו דיון בזק בעקבות חשיפת הכרטיסים שלנו כאן. אני יכולה לתת כמה דגשים שיצאו היום מהוועדה. קודם כל, חברת הכנסת יחימוביץ' לוחצת על נציגי מבקר המדינה לסיים את הבדיקה הזאת עד יום רביעי הקרוב. צריך לציין שמבקר המדינה אמר שהוא יוכל לעשות זאת, או הצהיר שהוא יעשה זאת עד המשחק בתשיעי לשישי, שזה יום שבת הקרוב. אז נקווה ונראה מה יקרה בגזרה הזאת. עוד דבר נוסף, אחרי שטענו בפנינו ההפקה שבעצם חילקה את הכרטיסים, ש20,000 כרטיסים ובעצם הוצאו לבחירה לקהל הרחב, אז היום מודים בוועדה נציגי ההפקה שרק שליש מהכרטיסים יצאו למחירה לקהל הרחב, שזה הבדל מהותי ביותר. ויש גם עניין מאוד מהותי של משרד התרבות והספורט. אתמול הורו להם משרד המשפטים להחזיר את הכרטיסים שהם קיבלו, והיה על זה לא מעט דיונים בכנסת. אנחנו נמשיך את השיחה כמובן יחד עם שלי. אנחנו חוזרים אלייך, יושבת ראש הוועדה לביקורת המדינה, שלי יחימוביץ', שלום לך. היי ליאת. את תוקפת היום את כל עניין הכרטיסים. איזה מידע הגיע לידייך? קודם כל, כל הכבוד להדס ולכם על החשיפה של הסיפור הזה. זה מאוד מאוד חשוב. והלחץ התקשורתי במובן הטוב של המילה, וגם העובדה, גם הפנייה של חבר הכנסת איתן קאבל למבקר המדינה, והעובדה שמבקר המדינה בודק, כבר נותנים אותות ופתאום מוחזרים מאות כרטיסים למי שזכאים להם, לקהל רחב, לאנשים רגילים, שהם לא חברים של אף אחד, והם לא מקושרים לאף אחד, והם לא בעלי הון. Okay. אז זה כבר מבורך. כל הסיפור הזה הוא, סליחה על הביטוי, הוא סיפור מסריח, איך שלא הופכים אותו. חברה פרטית, כל הכבוד לשפו, הביאה את ארגנטינה למשחק הידידות עם ישראל, ורצתה לעשות אותו בסמי אופר, כי זה המקום שהכי מתאים לקיים משחק כזה. באה שרת התרבות והספורט, מירי רגב, ואמרה, אני רוצה לעשות את זה בירושלים. גם הגיוני. ואז הם אמרו, אבל אתם צריכים לפצות אותנו באיזושהי צורה, כי המעבר לטדי עולה לנו המון כסף. אנחנו מאבדים תאי כבוד שמכרנו, ועוד ועוד ועוד. ואז המדינה מחליטה את ההחלטה הבאמת מוזרה ומופרזת להעביר קרוב ל3 מיליון שקלים לאותה חברה פרטית שיפוי על המעבר לירושלים. מהרגע שכספי המיסים כבר מועברים לצורך המשחק הזה, זה נעשה עניין ציבורי. עניין ציבורי, כרטיסים צריכים להגיע לציבור.
וכאן אנחנו שמענו ממש באופן מפורט את החלוקת הכרטיסים, שהותירה בסוף 10,000 כרטיסים פנויים, שגם שם הרי הספסרים יש להם יכולות להתנפל על הכרטיסים האלה הרבה לפני הציבור, ויצא בסוף, הרי מי כמוכם יודע, יצא בסוף שמי שהיה בתור 3,001 כבר לא היו לו כרטיסים, כלומר, בסוף נתנו לזה ונתנו לזה ונתנו לזה ונתנו לזה, ומי לא קיבל? בני אדם רגילים מהיישוב, למרות שהממשלה כבר שמה את היד עמוק בתוך הסיפור הזה מבחינה כלכלית וגם מבחינה משפטית. אמרה, הרי קיבלנו תגובה רשמית לפני כמה ימים ממשרד התרבות והספורט, שהכל נעשה בייעוץ משפטי צמוד ובהתחשב במגבלות החוק. היום מה אנחנו מגלים? קודם כל שהיועץ המשפטי לממשלה כבר מזמן אסר על חלוקת כרטיסים מהסוג הזה. שתיים, אני שואלת את היועצת המשפטית של הוועדה, סליחה, של משרד התרבות והספורט, האם נועצו בך באמת? היא אומרת, היא עונה לי במילה אחת, לא. אז אני שואלת אותה, מתי ידעת על הסיפור הזה? אז היא אומרת, כשקיבלתי מייל כמו כל העובדים, שאני יכולה לרכוש כרטיס. אז זה הייעוץ המשפטי. אני רוצה עוד להספיק לדבר איתך על עוד נקודה אחת שאת מעלה בוועדה, וזה דברים שאומר לך בכיר במשרד התרבות, שתמיכת המדינה במשחק הזה הותנתה בנראות גבוהה לשרת התרבות, את זה את יודעת בוודאות? אני לא יודעת בוודאות, לכן שאלתי. קיבלתי טלפון בבוקר מאדם בכיר בעוד במשרד. הוא אמר, יש גם דיל שלא כתוב בשום מקום, שהשרה מירי רגב, בתמורה, אנחנו כבר יודעים שהכסף שהוא עבר הוא מעל ומעבר למה שבאמת היה צריך לשפות את החברה הפרטית. בתמורה למה? אז בתמורה לנראות מאוד גבוהה, פוטו פימסי על הדשא, אולי השתתפות באיזו מסיבת עיתונאים. צריך להגיד שנציגי המשרד שלה הכחישו מכל וכל, אבל בדיעבד שמעתי רעיון שלה הבוקר, שאומרים לה שיכול להיות שמסי ויתר השחקנים לא ירצו ללחוץ יד לפוליטיקאים, לא רוצים פוליטיקה, ואז היא אמרה, נראה אותם לא לוחצים ידיים. לא בטוח שזה קשור לדיל. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', אני מאוד מודה לך, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. כן, הדס, מילה הסיום שלך. היה חשוב גם לברר עם חברת הכנסת יחימוביץ' בנוגע לעובדה שהיא ביקשה שהבדיקה תסתיים עד יום רביעי. האם היא מאמינה, להתאם לשיחות שלה עם נציגי מבקר המדינה, עם הכרטיסים, חלק מהכרטיסים אולי יוחזרו לקהל רחב? אני סקפטית בנושא הזה. תמשיכי ותעקבי. תמשיך מנה. וצריך להזכיר שוב שמשרד התרבות כמובן מכחיש את הדברים האלה לחלוטין. הוא מכחיש את הדברים שציינה יחימוביץ' היום, כן. תודה רבה, הדס. תודה רבה. אנחנו כעת שווים לטרור העפפונים, הוא נמשך ונראה כי המערכת פשוט חסרת אונים מולו. בקיבוצי העוטף שוקלים להעביר את התושבים קורסי כיבוי אש. שלום לך, תובנו הצבאי משה שטיינמץ, שלום לך. שלום, אליאת. הוא מצטרף אלינו כעת, האלוף במילואים איתן דנגוט, לשעבר מתאם הפעולות בשטחים, שלום גם לך. ערב טוב, אליאת. אתה רואה איזשהו פתרון לטרור העפיפונים? יהיה פתרון. הפתרון יכול להיות גם פרטני וגם לכל מול האירוע שמדובר. יהיה מתי? וכמה שדות יסורפו עד אז? אני לא יכול להגיד לך מתי הוא יהיה, כמו דברים אחרים שאנחנו חווינו והתמודדנו איתם למול האיומים שיצרו לנו בעזה ובמקומות אחרים, את רואה שבסופו של דבר מגיעים לפתרון. לא נעים, מביך, ההערה שלך הראשונה לתגבר את אנשי יישובי העוטף ככוחות לכיבוי אש, היא בהחלט ריאלית, גם דעתי נכונה, אבל בסופו של דבר, בקשב ובדברים, מצליחים להתמודד, יש פה מצב אסימטרי, הוא לא, כמו שפתחתי, לא נעים, לא נורא, אבל הוא משקף את כלל המצב, שציינתם קודם לכם, שגל ציין שתכן שזה עובר בצורה גם נכונה לדעתי מבחינתו של החמאס, ליום שישי קל לרכז את האנשים, האמוציות גבוהות, יום שישי האחרון של הרמדאן. הם יוצאים מהמסגדים. כן, אבל יש פה עוד הערה. אם היית מציינת פה, שמה לב לדברים שחמאס ציין ביום הפסקת האש על ידי מספר 2 של הלשכה, חליל חיה אומר, אנחנו הצלחנו למנוע את שינוי כללי האימות בידי ישראל. יש פה דבר מעבר לכל מה שאנחנו מדברים, הרתעה והדברים האחרים. ישראל יצאת פה במשך שנה בתגובות מאוד נחרצות, חדות, מהירות וגם עוצמתיות ביחס לכל הפרה של ירי או אירוע אחר ליד הגדר. חמאס בא ואומר, באירוע של הסבב שהיה ביום רביעי, הוכחנו, והוא מתריס כלפי ישראל, שינינו, מנענו ממכם להמשיך לפעול כנגדנו. אוקיי, אני קוטעת אותך עכשיו לרגע, אנחנו מיד נשוב, בדיוק בנושא הזה שאתה מדבר על התגובות הישראליות והתגובות של החמאס, אני רוצה פשוטך עכשיו לחזור אל רגע אליך, כתבנו המדיני משה שטיינמץ, עם דברים של שר הביטחון שאתה מביא לנו כעת. כן, שר הביטחון היום בישיבת סיעת ישראל ביתנו בכנסת, מתייחס לטרור הפיפונים, בימים האחרונים יש התגברות גדולה של השריפות, בואי נשמע קטע מהדברים. אנחנו נפעל בהתאם לאינטרס ישראלי
בזמן ובעיתוי נוח לנו. מתי שאנחנו נחליט, אבל בכל אופן אני לא מתכוון להשאיר את ה... אני לא נוהג להשאיר חשבון פתוח, ואנחנו נסגור את כל החשבונות עם החמאס, עם הג'יהאד האסלאמי ועם יתר המחבלים שפועלים כנגדנו משטח של רצועת עזה. תשובה? תשובה, כן, אני חושב יש בה. התשובה קודם כל מתחילה קודם לכן. השש רקטות שנורו בשבת, יש בהם עוד מסר, זה לא ארגונים קיקיונים, זה המתוכנן. ירי מהדרום, ירי ממרכז הרצועה וירי בצפון הרצועה. כלומר, אנחנו נמשיך ונראה כלפיכם מכל מקום ברצועת עזה. הם בכוונה משגרים מאזורים שונים? לדעתי יש פה כוונת מכוון, יש פה שליטה, יש פה חשיבה. אבל בתשובתו של שר הביטחון יש פה עוד מסר. עד היום אנחנו לא רואים ישראל יוזמת, ישראל מגיבה לאירועים ולא יוזמת ומתקיפה, הוא מדבר על עיתוי, הוא מדבר על יוזמה, והוא בין שני הדברים האלה, לדעתי הוא גם יכול לדבר על הפתעה. זה בציר המבצעי. עדיין שני הצדדים הם במרחב שבו ההבנות יוכלו... לחמאס יש פה מחיר הפסד מאוד גבוה. מאוד גדול, נכון. מאוד גבוה, ולכן הוא יצטרך פה לשקול את מעשיו טוב טוב, ועוד נקודה מעניינת. ביום חמישי הבא, לא הקרוב, מסתיים הרמדאן. נהגנו בחודשיים וחצי האחרונים לראות פה כל מיני תאריכים שאיחיה סינואר מציב לנו. אין משהו חדש. יש את החג שהם נכנסים אליו ולא יום שישי הקרובים שאחרי זה. מעניין יהיה לראות את ההכוונה של החמאס ביחס להישגים שלו. אני רוצה להספיק לשאול אותך שאלה אחת, וזה בעקבות הדברים שאומר אתמול ראש הממשלה, שהוא מצייץ אותם, שהוא בעצם מורה למלל, לבדוק את האפשרות לקזז מהכספים שמעוברים לתושבי עזה, את כספי הפיצויים שיעברו לתושבי הדרום. תראי, הרעיון עצמו נשמע לא רע. אבל... בישימות שלו לא הייתי מיישם אותו. למה? כי הרשות הפלסטינית, לא... enough, הרשות הפלסטינית לא מעבירה כסף לרצועת עזה, היא מצמצמת אותו, זה יפגע באבו מאזן באיוש, זה לא ינגע בבטן הרכה לאלה שמבצעים את הדברים, אני בטוח שיבחנו אותו, אני חושב שהוא לא ישים, ואני חושב שיש דרכים אחרות לפעול כנגד חמאס בהקשר הזה, לצד גם גזרים שאולי שווה לנסות אותם. כן, תודה רבה לך, תת אלוף מילואים איתן דנגוט. אנחנו שווים כעת אל האלוף המילואים איתן דנגוט, נכון, מגיע לך. נכון, ללא ספק, סליחה. אנחנו שווים אליך כתבנו בדרום איציק זוארץ, מה מצב השרפות שם כעת, איציק? כן, רק קודם לכן, ליאת, אולי את התגובה של גדי ירקוני, ראש המועצה האזורית אשכול, על דבריו של ראש הממשלה, שצריך לקחת את אותם כספים מהפלסטינים. אז ראש המועצה אומר שזה לא באמת יעזור, שאותם 5 מיליון שקלים, זה הפיצוי המוערך, זה לא באמת יזיז לפלסטינים, ונדרש פתרון או פתרון אמיתי לטרור האפיפונים. זו התגובה של ראש המועצה האזורית אשכול. בעניין השריפות צריך לומר שכוחות כיבוי גדולים מצליחים להשתלט ממש בחצי השעה האחרונה על כל השריפות, גם על השריפה הגדולה ביער בערי וגם על השריפות שהשתוללו למעשה סמוך לעיר סדרות, גרמו לעצירת תנועת הרכבות שם וגם לסגירת כבישים. אבל את יודעת, הכל עניין של זמן. הפלסטינים נמצאים עם האפיפונים, כן, הבוערים שלהם כל הזמן ליד גדר המערכת, וברגע שהם מחליטים להפריח אותם לאוויר, אנחנו מקבלים אחרי כמה דקות דיווח מכאן על שריפה שמשתוללת. בהחלט, ואתה כמובן נמשיך ועוקב. איציק, תודה רבה לך. כעת אנחנו לעניין אחר, עידן חדש בטיפול בסרטן השד כבר כאן. מחקר מקיף ביותר שנערך בארצות הברית קובע שב-70% מהמקרים אפשר לוותר על כימותרפיה ולבחור בטיפול הורמונלי מותאם אישית. שלום לראש תחום הבריאות קטידו. ערב טוב ליאת. אז מה בעצם מחדשים? זה אומר שעד כה נשים שעברו כריתת שד ועברו אחר כך טיפולים כימותרפיים בעצם עברו טיפולים מיותרים? תראי, קודם כל חשוב מה הם מחדשים. זה מחקר מאוד מאוד גדול. כבר היו מחקרים כאלה בעבר וכבר אפילו משתמשים בזה גם בארץ בשיטה הזאת. אבל זה אסקו, זה הכנס הכי גדול לאונקולוגיה בעולם. וברגע שזה יוצא משם, וזה מחקר עם פרספקטיבה מאוד גדולה, 10 שנים, יותר מ-10,000 נשים. כך שבאמת ברגע שהם אומרים כימותרפיה זה מיותר במחקר כזה גדול לשני שליש מהנשים, אז זאת אמירה, למרות שבאמת בארץ כבר עושים את זה.
כבר יודעים שעושים את הבדיקה הזאת, וכבר יודעים מי צריכה טיפול הורמונלי ומי צריכה טיפול כימותרפי. אבל עכשיו זה מבוסס מחקרית בעצם. זה מבוסס מחקרית, ואני מניחה שבגלל שזאת אמירה של אסקו, של הכנס הכל כך גדול הזה באונקולוגיה, אולי אפילו זה יוביל לגיידליינס, להנחיות אחרות, וזה באמת חשוב מאוד בתחום הזה. עדיין הנחיות אחרות? כלומר, בישראל, איך מתנהלים מול נשים בישראל? כלומר, אישה שעוברת כריתת שד, מה עושים לה מרגע זה ואילך? תראי, קודם כל, הבדיקה הזאת, עושים את הבדיקה הזאת בארץ. היא קיימת אפילו בביטוח המושלם. Okay. היא קיימת ועושים אותה. ואונקולוגים משתמשים בשיטה הזאת. הם עושים את זה, הם בודקים גנטית את, את השינויים הגנטיים, ולפי זה הם מחליטים אם אישה צריכה כימותרפיה או שהיא צריכה בעצם טיפול הורמונלי. ולכן אני אומרת, כבר כמה שנים כן משתמשים בזה, והבדיקה הזאת קיימת בארץ, ויש גם עוד כמה בדיקות כאלה. אבל שוב, זה, אמירה הזאת היא באמת בפרספקטיבה של המחקר, בגודל שלו, כן. ובשנים שעשו את זה. אישוש. קטי, בואי תישאר איתי, אני רוצה לצרף כעת לשיחה את דוקטור ערן שרון, מנהל היחידה לכירורגיה אונקולוגית של השד. שלום לך. שלום, שלום. מה אומר המחקר הזה מבחינת שינוי אופן הפעולה והטיפול שלכם מעתה ואילך בנשים שעברו כריתת שד? כן, למעשה לא רק כריתת שד, בכלל ניתוחי שד, גם למפקטומיות, גם קריטות שד. ברגע שיש לנו את התשובה הפתולוגית, אנחנו יכולים להתייחס באופן מאוד ספציפי לגידול עצמו, וכמובן גם לנתונים של המטופלת, ולהתאים באופן הרבה יותר מבוקר ויותר ספציפי את הטיפול. כאשר טיפול שהוא לא מועיל, היום אנחנו כבר לא נותנים. טיפול כימותרפי שהוא מועיל, כלומר, טיפול שמועיל ליכולת של האישה להבריא, אנחנו עדיין ניתן טיפול כימותרפיה. הבשורה הגדולה פה זה התפירה של החליפה למעשה לכל מטופלת, את הטיפול שיעילה, אם זה טיפול הורמונלי, אם זה טיפול ביולוגי, טיפול כימי. ופה אנחנו מדברים על אוכלוסיית נשים שזה רוב הנשים שלקו בסרטן השד, שהגידול שלהם הוא גידול שהוא תלוי הורמונלי, ועל כן אנחנו יכולים לעשות בדיקה נוספת שנותנת לנו את הביטוי היתר בגידול עצמו של גנים שמאפיינים אגרסיביות של גידול, ואם הציון בהם הוא נמוך, כלומר הגידול הוא low risk, וגם באינטרמידיית אנחנו יודעים לתת טיפול הורמונלי בלבד, כאשר הכימותרפי באותם מקרים אנחנו יודעים להגיד שהיא לא תועיל. ולכן אנחנו חוסכים למעשה תופעות הלוואי מצד אחד של הכימותרפיה, ומעידך גיסה אנחנו משאירים את האפקטיביות של הטיפול באותה מידה. אתה יכול, נשים שכבר עברו טיפולים כימותרפיים אינטנסיביים, אולי אחרי שעברו כריתת שד, יכולות להיות להן תופעות לוואי, כלומר בדיעבד נשים כאלה הצטערו מאוד על כך שטיפלו בהן בכימותרפיה, אולי טיפולים מיותרים? לא, התשובה היא לא. אם אנחנו נלך עוד קצת אחורה, אז אין גבול לשאלה הזו, כי גם ההורים ותומים של הכירורגיה האונקולוגית של השד, וויליאם אלסטד, בתחילת המאה ה-19, היום אם הוא היה עושה את אותם ניתוחים שקוראים על שמו, אני מניח שזה היה נחשב כמל פרקטיס. צריך להתייחס לנקודת הזמן בה אנחנו נמצאים, והרפואה היא כל הזמן מתקדמת. היום אנחנו מדברים על רפואה מותאמת אישית, מה שלא היה בעבר. הכלים שהיו לנו בעבר זה כימותרפיה. אגב, גם הפרוטוקולים עצמם של הכימותרפיה שהיו בעבר הם השתנו, והיום אנחנו נותנים תרופות חדשות, הודות למחקר והודות לידיעה שאנחנו מטפלים נכון יותר, סלקטיבי נכון, ואני מניח שעוד 20 שנה מישהו יוכל לשאול את אותה שאלה, רגע, אבל לפני 20 שנה נתתם טיפול כן, כזה או אחר, כן. שהוא, אז לכן אני אומר, באותה נקודת זמן צריך כן. לבחון את זה, ונכון להיום חלק לא מבוטל של נשים שבעבר קיבלו כימותרפיה, היום אנחנו יודעים שהן לא צריכות את הטיפול הזה, מהסיבה הפשוטה, שזה לא מועיל להם. אבל מצד שני, עדיין הטיפולים האחרים, כמו ניתוח, כמו הקרנות, כמו טיפולים הורמונליים, מאוד מועילים לטיפולים. רק לסבר את האוזן, יש נשים שהגידול שלהם הוא מאוד מאוד קטן, ועדיין אנחנו נתעקש וניתן כימותרפיה ולפעמים טיפולים ביולוגיים. מאידך גיסה, יש גידולים אפילו קצת יותר גדולים, ולעיתים אפילו מעורבות מאוד קטנה של בלוטות בית השחי, ואנחנו לא נותנים כימותרפיה ואנחנו נותנים טיפול הורמונלי. זה מה שנקרא personalized medicine, אנחנו מתאימים היום את הטיפול לפי הסיווג המולקולרי והגנטי של הגידול עצמו. כן, ולא לפי הגודל, שזה באמת שינוי מאוד מאוד גדול. תודה רבה לך.
בבקשה. תודה רבה לך. קטי, אולי רק נחזור ונחדד שמדובר בנשים שעברו קליטת שד, נכון? זה לא חל על נשים שעדיין לא עברו ניתוח. מדובר על נשים שעברו אבחון מוקדם קודם כל, ושאין להם גרורות, ושעברו קליטת שד, כדי שלא יחזור להם סרטן השד. והבדיקה הזאת יודעת לחזות אם יחזור להם הסרטן או לא. אבל זה לא חל על אנשים שלא עברו. מי שלא עברה ניתוח, תצטרך לעבור ככל הנראה כימותרפיה. או שיכולים לעשות לבדיקה באופן אחר. אבל הבדיקה הספציפית הזאת והטיפול הספציפי הזה, הוא לנשים שעברו קליטה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לעבור איתך לעניין אחר, וזה הנושא של הדיון הסוער שהיה היום בוועדת בריאות בנושא הרפורמה בקנאביס הרפואי. כן. את יודעת מה? לפני שנתחיל, בואי נראה רגע מה קרה שם. הנה. יש פה עשרה כדורים. לא, לא, אדוני. לא, לא, סליחה, זה כדורים, נכון, זה סמים. לא, סליחה. אבל במקרה יש לי שמן, אבידקל 30%, זה תיקון עולם. אדוני. זה סם מסוכן, כתוב עליו. זה לא כתוב עליו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אופה! גם בת תוקף, חברים. זה מסוכן מה שהוא עשה? אני מניחה שזה לא מסוכן ממש, אבל זה בטח לא בריא לקחת, אני לא יודעת כמה בקבוקים הוא שתה, בקבוקי שמן קנאביס, אבל אי אפשר לשפוט אותו בסערת רגשות, הבת שלו חולה, הוא הגיע לדיון בוועדת הבריאות של הכנסת. הוא רוצה שיתנו לה שמן קנאביס ולא מאשרים לה? לא, זה לא שלא מאשרים לה, יש עכשיו, התחילה לפני חודש רפורמה, ובעצם הדיון הזה אמור היה לתת הסבר על הרפורמה, איפה זה עומד, מה קורה, יש בעיה עם זנים, ההורים לילדים שמקבלים שמן קנאביס חושבים שיש בעיה עם הזנים, שהם השתנו מאז הרפורמה. אז סגן שר הבריאות היה אמור לבוא ולתת סקירה מה קורה עם הרפורמה, והאב הזה חושש שביתו לא תקבל את אותו זן שהיא קיבלה בעבר, והאקט שהוא עשה נובע מתוך מצוקה. כך שאי אפשר לשפוט את זה, אז בהחלט אקט שהוא לא בריא אמנם, אבל אני מניחה שמסוכן זה לא. כמה אנשים ייפגעו? כלומר, אנשים שכרגע נוטלים קנאביס או נוטלים שמן קנאביס או מקבלים אישור לקנאביס, כמה הם עלולים להיפגע בעקבות הרפורמה? לא אמורים להיפגע, אמורים לקבל יותר רישיונות כתוצאה מהרפורמה הזאת. אז למה הוא חושש? יש יותר... הבעיה היא שברגע שזה עבר גם לפארמים, הרי אפשר לקנות את זה ברשתות הפארם, את שמן הקנאביס. ואין, זה הרי לא באמת תרופה, לא באמת עושים אותה, מייצרים אותה במפעל תרופות. ולכן אין בדיוק, זה לא מדויק. השמן הקנאביס, והחשש שלהם שיש זנים שונים. עכשיו, ברגע שלקחת זן אחר, זה כבר תרופה אחרת. ברגע שעושים בה שינוי קטן, זה כבר תרופה אחרת שיכולה להשפיע באופן אחר. ולכן ההורים לילדים שמקבלים קנאביס מאוד מאוד חוששים. קטי, תודה רבה לך. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה משרד הביטחון פרסם לפני שעה קלה את התמונות הללו של יום ההשבעה של המטה הכללי הראשון של צה"ל, בדיוק לפני 70 שנה, בן גוריון והאלופים מטריים על הדשא. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. נסענו לאיסלנד כדי לראות למה הדשא של השכן ירוק יותר גם כשהוא לבן. בואו לאיסלנד. השלג של השכן בקרוב בכאן 11. רגע לפני בעיטת הפתיחה, חדשות הערב עם פינת מונדיאל יומית וסדרת כתבות, המדריך המלא לרוסיה 2018. אורן אהרוני במסע מרתק לארץ המונדיאל. ממדריך הישרדות לתייר. רוסקים, вообще не привыкли улыбаться. אוי זה נורא. ועד היכרות עם המנהיג הבלתי מעורר. פוטין, it's the greatest president in the world. מסע לארץ המונדיאל, סדרת כתבות מיוחדת, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. היי, טוטו, טוטו, פעם! חייב לרפא
לרתק את האוזן של הקהל. זה עיבוד שמתגבר ומתגבר. שיר שכל המצרים בעצם הוא זה שכתב את השיר. זה נולד כי הכנר לא בא. סליל מכוון בפרק שלגרים רביעי אחרי חדשות הערב בכאן 11. היה לי שם טעות. אז בתוך הקצר. ככה זה יצא. ככה זה ברדיו עד היום. טוטו פאו. התוכנית משודרת בחסות. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה. חזרנו, משרד החינוך נערך לשינוי שיטת בחינות הבגרות העיוניות, 3 שנים אחרי שיצא לדרך התוכנית הניסיונית בהיסטוריה, במסגרתה למדו ב-50 בתי ספר לבגרות בהיסטוריה עם חומר פתוח, אומרים במשרד החינוך כי התוכנית הצליחה, והיא תיושם בכל הארץ. שלום לך, תבן עיני חינוך, לירן חוג'יינו. שלום ליאן. חבל שזה לא היה בזמני, בזמנך. כמה קיבל בבגרות בהיסטוריה, את זוכרת? כן. 92. וואו, כן, זה אבל... היה עם חומר סגור. מדובר על חרשנית על. אבל אני עדיין חושבת שהרבה יותר נכון לעבוד עם חומר פתוח, ולאפשר להם לעשות אנליזות של ההיסטוריה במקום סתם לפלוט ידע. תראי, זה מה שגם אומרים כל מומחי החינוך שחושבים כך, ולכן גם הרפורמה הזאת יוצאת לדרך. אין ספק שזה עוד צעד אחד, אומנם קטן, בדרך למה שמנסים ומבינים בכל העולם שצריך לעשות, לשנות את שיטת הלמידה. לא עוד ללמוד כמו טוקי, לא לשנות. אלא יותר ללמוד למידה עמוקה. כי המידע קיים, הילדים נכון. יודעים להיכנס היום לאינטרנט לבד ולקבל את המידע נכון. בעצמם. הם צריכים את, את הידע, את הדרך. וזה אומר לא רק ספר פתוח, זה גם אומר לשנות את כל שיטת השאלות של בחינות הבגרות. אנחנו מדברים כרגע על היסטוריה, זה יושם בכל בתי הספר לכל התלמידים רק בעוד 3 שנים, כי צריך גם להכשיר את המורים במשך שנה שלמה. עוד 3 שנים רק בהיסטוריה או גם בתנ"ך? רק בהיסטוריה עוד 3 שנים. כרגע יש עוד צוות שכונס במזכירות הפדגוגית במשרד החינוך כדי לחשוב על עוד מקצועות עיוניים ששם ילמדו בשיטה דומה, אולי אזרחות, אולי תנ"ך, אולי גיאוגרפיה. אבל זה גם ספרות, זה הדרך, זה הכיוון, ללכת במשרד החינוך. לשנות את שיטת הלמידה. מה שנקרא לחשוב במקום לשנות. אין ספק, ויש מי שהם... הרוב, אני לא מצאתי מישהו אומר שזה לא טוב וזה לא בסדר, אבל יש פה כמה נקודות שחייבים לחשוב עליהם ומהר. קודם כל, להכשיר כמו שצריך את כל המורים, ואם זה לא יקרה, זה יכול להיות איזושהי טעות. ומה קורה עם הילדים שקשה להם, עם לקויי הלמידה, עם אלה שילמדו ללמוד כמו טוקי, וצריך קצת לעשות איזושהי חשיבה אחרת. הפיילוט נערך ב-50 בתי ספר, גם בחינוך המיוחד, ולכן אנחנו כמובן מקווים שזה יצליח רק בעוד 3 שנים כאמור. מבורך. לירן, תודה רבה לך. לפני כ-70 שנה, ראש הממשלה ושר הביטחון הראשון של מדינת ישראל, דוד בן גוריון, השביע לראשונה את פורום המטה הכללי הראשון של צה"ל. היום חברי המטכ"ל התכנסו על מנת לשחזר את רגע ההשבעה ההיסטורי. כתבנו הצבאי משה שטיימץ, אנחנו שווים אליך עם הפרטים של הרגע היפה הזה. כן, הרגש, רגע, לא? רגע יפה, אחרי חודשיים שסדר היום פחות מאפשר למטה הכללי להתעסק בדברים כאלה. הם מגיעים היום לרמת גן, בית הספר היסודי בן גוריון, שם שכן המטה הכללי הראשון של צה"ל בקום המדינה. למעשה זה היה איזשהו בית הערכה שהופקע לצרכים צבאיים, ובו שכן המטה הכללי, לשכת הרמטכ"ל הייתה שם, ומשרדי חברי המטכ"ל הראשון. ואנחנו רואים כאן בתמונות את השבעת המטה הכללי הראשון, והנה, סרט הוידאו הזה עם הזקן באמצע וחברי פורום מטכ"ל סביבו, אגב פורום יותר קטן ממה שהוא היום, 22 חברים כולל הרמטכ"ל... וכולל ראש הממשלה ורעייתו. אז, כן, מגיעים היום חברי המטה הכללי הנוכחי, פורום מורחב וגדול יותר, לב את הספר. פוגשים שם ככה כל מיני הדרכות והסברים על מה היה שם לפני 70 שנה, ומשחזרים באיזה אירוע חגיגי את החתימה על שבועת צה"ל, כל אחד חותם, הרמטכ"ל קצת דברי ברכה, וזה אירוע מאוד יפה וחגיגי, ובאמת אנחנו רואים את החומרים האלה שיוצאים היום מארכיון צה"ל ומערכת הביטחון. הנה ראינו לפני רגע את השבועה שחתם עליה הרמטכ"ל הראשון יעקב דורי, שאגב, לא נכח באותו אירוע באמת, בסרט. באמת? הרמטכ"ל לא היה? הרמטכ"ל לא היה. כל ראשי פורום המטה הכללי ומי שעומד בראשם לא היה שם? היה חולה. לא נכון, איזה פספוס ליעקב דורי. מרתק, מרגש. תודה רבה לך, משה שטיינמץ. תודה. תודה רבה לך. זהו, ועם התמונות הללו אנחנו מסיימים. ערב ערב מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ היוטיוב של כאן חדשות, וגם באתר ובאפליקציית כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר.
בשמונה חדשות הערב עם גאולה אבן סער, ובעשר וחצי חדשות הלילה עם רינת ספיבק. עכשיו העולם היום עם מואב ורדי, הנה. שלום לכם וערב טוב, עוד מעט נביא את כל הסיפורים המעניינים מהעולם היום. נהיה בירדן שמתפטר ראש הממשלה בעקבות המחאה נגד העלאת המיסים. נביא גם בשורה אמיתית, כנראה מעולם הרפואה, האם נשים שחולות בסרטן השד לא יצטרכו יותר לעבור כימותרפיה? וגם על הזוג שהחליט להציל את הטבע בפטגוניה, ומה גורם לדגים בבריטניה להפוך מזכר לנקבה? כן כן, כל זה איתנו הערב. העולם היום, הפסקה קצרה שתי דקות ואנחנו מתחילים. התחזית משודרת בחסות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים, קונים בעולם. משודרת בחסות מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים, קונים ב...